פרשת השבוע, פרשת ויקהל. בפרשת ויקהל אנחנו נלמד בעזרת השם על הציווי של אלוקים, הרצון של אלוקים בציוויי התורה. זאת אומרת, אם למשל אנחנו נעמוד ופתאום ייגש אלינו אדם אחד ואומר לנו, יש לי מסר לכם מהקדוש ברוך הוא, מסר מאלוקים. מי לא ירצה לשמוע את המסר הזה מהקדוש ברוך הוא? ובכן, הפרשה פותחת בפסוק בפרק למדי, פסוק א', פרק 35, פסוק ראשון, ויקהל משה את כל הדעת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. זאת אומרת, הכתוב מספר לנו שמשה רבנו מכיר את כל עם ישראל, יש לו הודעה דרמטית, יש לו משהו מיוחד, משהו לא סטנדרטי, אנחנו לא מוצאים את הויקהל הזה כל פרשה. ויקהל זה אומר משהו מיוחד, מסר מיוחד שהקדוש ברוך הוא רוצה למסור לעם ישראל, דרך הנביא משה רבנו. מהו המסר? המסר הוא, בפרק למדי, פסוק ב', פסוק הבא. ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם. קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. זאת אומרת, משה רבנו בא ומדבר באופן ברור, שישה ימים אתה יכול לעשות מלאכה, וביום שבת, קודש, שבת שבתון להשם. אסור לעבוד, כל העושה בו מלאכה יומת. המלאכות, חז"ל לימדו אותנו מה זה המלאכות, 39 מלאכות שאסור לעשות אותן בשבת, ומשה רבנו לא מנסה להיראות נחמד, בוא נקרא לזה ככה, ואומר מפורש, כל העושה בו מלאכה יומת. מה יאמר בן אדם? היום אולי לא כל כך אפשר לקיים את הדבר הזה, מה זה יומת? הנה, אנשים מחללים שבת ולא מתים. או בזמנם היה סנהדרין, היה בדין שהיה עוקף את הציווי הזה, שמי שמחלל שבת מת, עונשו בסקילה. אז איפה מתקיים הציווי של התורה הזה, שכתוב כל העושה בו מלאכה יומת? ובכן, הגמרא במסכת סנהדרין כותבת שאף על פי שהסנהדרין בטל, אבל דין ארבע מיתות לא בטלו. זאת אומרת, גם אדם שיאמר, הנה היום אין סנהדרין, כבר הגמרא אומרת, לא, אל תדע, גם אם אין סנהדרין, העונשים קיימים. למשל, אדם שחס ושלום מתחייב סקילה, שזה על חילול שבת, אומרת הגמרא, אין היום בית דין שיפסוק לו ושיסקול אותו, חיה דורסתו. מה זה חיה דורסתו? בלשון שלנו, מכוני דורסתו. תאונת דרכים. צערנו, זה בעצם גם הסבר של כל כך הרבה שנהרגים בדרכים. אנחנו חס ושלום לא באים לקטרג על עם ישראל, אבל זה בעצם הדבר כשבן אדם מאמין בפסוק של התורה. לא מחפש רק את הדברים הנחמדים היפים. גם את מה שהתורה אומרת באופן פסוק מפורש בפרק 35, פסוק שני. ביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת, והוא מאמין בתורה, הוא צריך מאוד מאוד לשמור על עצמו. כמו שאולי אתה שותה כוס רעל, ככה אתה לא תעשן סיגריה בשבת ואתה לא תחלל שבת. אם נשים לב לדיוק נוסף בפסוק, כתוב ששת ימים תעשה מלאכה. מה זה תעשה? יש במפרשים שאומרים שאם אתה רוצה סייעתא דשמיא וכוח והשראה והצלחה, שהמלאכה כאילו תעשה מאליה, כאילו אתה לא עושה איזה משהו מיוחד, תעשה מלאכה בתנאי שתשמור את השבת. השבת היא מקור הברכה. החומרה של המחללי שבת ביהדות היא מגיעה לכמה וכמה אופנים. יש הרבה אנשים שאומרים, רגע, מה? מה הוא בסך הכל עושה? הוא לא מזיק לאף אחד. וזה בעצם הטעות. על פי התורה, מי יותר חמור אתם חושבים? אדם שרוצח או אדם שמחלל שבת? בטח אתם חושבים בלב. רוצח, מה? הוא כמו מחבלים? הוא לא יהודי אם הוא רוצח? לא. על פי התורה, אדם שמחלל שבת, עונשו הרבה יותר חמור. עונשו בסקילה, שזה אחת מהמיתות החמורות ביותר שיש מתוך ארבעה מיתות בדין. מצד שני, אדם שהורג, הדין שלו בהריגה, בסייף, בחרב. זה בעצם נותן לנו איזה הבנה, איזה מבט, לגבי החומר של שמירת השבת. אנחנו כמובן, אין דרכנו מי שעשים לב בשיעורים להפחיד ולדבר על עונשים, אבל פה שהתורה אומרת מפורש, אין ברירה, אנחנו חייבים להגיד את זה ולדעת את הדבר הזה שחומרת מחללי שבת חמור מאוד מאוד מאוד. בפסוק ג', פסוק שלישי, התורה מצווה, לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת. ובכן, יש הרבה אנשים שאומרים, כן, פעם שהיה צריך לעשות הרבה מאמץ כדי להוציא אבנים, כדי להוציא אש מאבנים, מעצים,
דרך כל מיני זכוכיות, אז התורה אסרה. אבל היום שתוך שנייה בגפרו, במצית, התורה אמרה, מתי שתתיר. ובכן, זה טעות, כיוון שבשבת אין חשש לתרוח, כשזה לצורך. זאת אומרת, אין בעיה, אדם רוצה עכשיו לסחוב כיסאות, כשזה לצורך, אין שום בעיה. התורה לא אומרת בשבת שאל תעשה עבודות קשות המותרות, אלא תנפוש ותנוח מעבודות האסורות, שזה חז"ל מסכת שבת, כתבו אותם, שאסור להדליק אש, אסור לחרוש באדמה ועוד שער ושער העבודות, ויש בשולחן ערוך כמאה סימנים שכותבים את ההלכות המפורטות לשבת. כל אחד יכול לשאול את הרב קהילה, את החברים, או בקישור של הסרטון שלנו, גם יוכל לשלוח מייל לקישור, ליצור קשר עם זה שמעלה את השיעורים, הרב ירון ראובן, או דרכי, בכל אופן, ויקבל יותר פרטים לגבי שמירת השבת. אבל זה בעצם הדבר החשוב ביותר שיש בתורה. למה? כי הדבר הזה הוא בעצם מראה על הקשר, כי אות היא ביני ובין בני ישראל. שמירת השבת היא אות, היא קשר וחיבור מתמיד, גם שזה רק פעם בשבוע, בין בורא העולם לאדם. הציווי הזה שלא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת, מספר עליו במדרש, מעשה מעניין. פעם אחת, טורנוס רופוס הרשע. טורנוס רופוס היה אחד מהשרים ברומא, תמיד אהב להתווכח עם רבי עקיבא. כמובן שרבי עקיבא בחוכמתו, בגדולתו, ידע תמיד איך לנצח אותו, וטורנוס רופוס הכופר הזה, פעם אחת הגיע לרבי עקיבא ואמר לו, מה משה רבנו מיוחד בו? מה יום השבת בכלל מיוחד? אמר לו רבי עקיבא, רגע, ומה אתה מיוחד? אמר לו, מה זאת אומרת? אני המלך של רומא בחר בי, שאני אהיה שר. אמר לו, בסדר, גם את השבת מלך העולם בחר. אתה קונה לו רבי עקיבא. אמר לו, מי אמר שזה שבת? אולי זה יום ראשון, אולי זה יום שני. אמר לו, נהר הסמבטיון יוכיח. יש נהר שנקרא סמבטיון, שכל השבוע הוא גועש ורועש, ביום שבת הוא נח. ואמר לו, אם אתה לא תזהה את נהר הסמבטיון הזה, הקבר של אבא שלך יוכיח. טורנוס רופוס, אבא שלו היה רשע, היה באורח ניסי. כל השבוע היה עולה עשן מהקבר שלו. ביום שבת היה נח. אמר לו, הנה, מה אתה רוצה? הקבר של אבא שלך, שורפים את אבא שלך בגיהנום, רק בשבת לא שורפים. טורנוס רופוס כעס, ואמר, בסדר. אבל משה רבנו אמר את זה. מה המיוחד של משה רבנו שצריך לשמוע לו? אמר לו, תראה את הכוח של משה רבנו. אם אתה רוצה להכיר את הכוח של משה רבנו, תגזור אתה ששלושה ימים לא ידליקו אש. בכל הממלכה שלך, בכל האזור. ונראה אם אתה כמו משה רבנו. הוא גזר, ביום הראשון הם עולים, על הגג, ורבי עקיבא מסתכל ורואה איזה עשן מאחד הערובות. הוא שואל אותו לסוף, אז תגיד לי, מה זה? אתה גזרת גזרה, לא? אמר, כן, זה לא בדיוק, שם יש איזה שר חשוב. אמר לו, זה אומר שאפילו יום אחד הגזרה שלך לא שווה. ומשה רבנו, אלפי שנים אחרי שהוא כתב התורה, לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת, שומרים שבת, לא מבערים אש. תראה מה ההבדל בינך למשה רבנו. פסוק ח', הפסוק השמיני, יש ציווי, פסוק ה', פסוק החמישי, יש ציווי, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם, זהב, הכסף ונחושת. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, מכאן עד הפסוקים הבאים, בא ואומר לעם ישראל, אני רוצה לבנות משכן, אני רוצה לבוא ולהתקרב אליכם, בקנה מידה כזה של ושכנתי בתוכם. ושכנתי בתוכם זה לא אומר כאילו שהקדוש ברוך הוא יבוא יבקר מדי פעם, אלא הקדוש ברוך הוא עוזב את העליונים כביכול, עוזב את המלאכים ואומר, אני בא להיות עם עם ישראל. בהשוואה, כדוגמה, כמו להבדיל כמובן, אבל כדי שנבין ונסבר את האוזן, בעל ואישה שמתחתנים. אז הבעל עד עכשיו היה גר בבית אביו, עד עכשיו היה גר בבית אחר, אומר, אני עוזב עכשיו את כולם ובא להיות רק עם האישה הזאת. זה מה שעם ישראל בעצם זכו במשכן לדבר הזה שהקדוש ברוך הוא עזב את כל מלאכי, את כל המלאכי שמיים, את כל מה שיש לו שם למעלה, ובא וירד עם ישראל. והקדוש ברוך הוא רצה שבמשכן יהיה חלק לכל אחד ואחד מעם ישראל, כדי שהקדושה של השראת השכינה היא תהיה
על כללות עם ישראל, לא רק על אנשים יחידים, לכן היה ציווי שכל אחד ייתן כפי נדבת ליבו. כל אחד ייתן מה שיש לך אחד, 100 שקל אחד, 150 שקל, 100 דולר, 200 דולר, זהב, כסף, נחושת, שעם זה בנו את המשכן. אלו שבנו את המשכן, מובא בפסוק למד, פסוק 30, הם בצלל בן אורי בן חור, ובפסוק 34, עוד אחד, העלייה בן הכי שמח, הקדוש ברוך הוא נתן להם רוח, חוכמה, זאת אומרת, רוח של קדושה, שיתאים המשכן באופן הראוי ביותר לבורא העולם ולשכינה. זאת אומרת, הדבר הזה היה כל כך חשוב עד שבלאורך כל הפרשה יש תיאור מדויק ופירוט מדויק בדיוק איך לעשות את הקרשים, איך לעשות את האבנים, איך לעשות את הכלים, את הכל, מכיוון שאם הקדוש ברוך הוא עוזב את השמיים אז צריך שיהיה משהו מספיק חשוב, בוא נקרא לזה ככה. ולמשל, דוגמה, כדי שנבין את המושג הזה, אם למשל יש בן אדם שהולך להתחתן, כשהוא הולך להתחתן הוא רוצה להפתיע את הכלה, להראות שהוא לארג', להראות שהוא נדיב, להראות שהכל בסדר וחשוב לו שהכל ייראה יפה. אז בפגישה שהוא מזמין אותה, או בהצעה שהוא מציע לה את הנישואים, או אפילו בחתונה, הוא משתדל לדאוג שהכל יהיה בסדר, ושהפרחים יהיו בסדר, ושהנרות יהיו בסדר, ושהחופה תהיה בסדר, ושהכל יהיה טוב, ושזה ושזה ושזה. למה אתה דואג כל כך? מכיוון שאני אוהב אותה, ואני רוצה בטובתה, ואני רוצה שהיא תשמח בדבר הזה. זה בדיוק מה שהתורה מראה חשיבות עליונה ביותר לגבי בניית המשכן, על הפרטים והפריטי הפרטים הקטנים. כמו להבדיל בחתונה, שחשוב לו שיהיה בבר עוגה כזאת ועוגה כזאת וכזה וכזה, ומלצרים, מלצריות, איפה שצריך, הכל שיהיה מתוכנן, והצלם בדיוק. למה? כי זה חשוב. זה דבר חשוב, אומר ברור העולם, גם לי חשוב. אני רוצה שבניית המשכן, השראה של השכינה תהיה באופן הטוב ביותר, המדויק ביותר והמתאים ביותר לקדוש ברוך הוא ולעם ישראל, ולכן בפירוט מדויק, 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 מי שיקרא בפרשה הזאת וגם בפרשה הבאה, יראה עד כמה הפירוט הוא מדויק וארוך. התורה בדרך כלל רגילה לקצר, אבל פה התורה כותבת עשרות של פסוקים על התיאור הזה. בהמשך הפרשה, אחרי שעם ישראל הצטוו להביא, בפרק למד ה', בפרק למד ו', פסוק ה', פרק 36, פסוק 50, אחרי שעם ישראל הצטוו להביא, עם ישראל נתבעים ונותנים. עם ישראל הם רחמנים. הם לארג'ים. מבקשים מהם, הם נותנים, הם נותנים, נותנים. במיוחד שהם הכירו שכל העושר הזה, הקדוש ברוך הוא הביא להם מהמצרים. אז הכל של הקדוש ברוך הוא. ובאמת בן אדם, שהוא חי בקנה מידה כזה, שהכסף הוא לא שלי. אני סך הכל השומר. אז כשבאים אליו עם איזה מצווה, כך תעשה, הוא לא אומר, עוד פעם באים, שגים אותי, הדתיים האלה, רוצים רק כסף. מה? תשמח. ברור העולם נתן לך פיקדון, ועכשיו הוא רוצה לראות איך אתה תתנהג עם הפיקדון, איך אתה תתנהג עם הכסף הזה. האם אתה תשמור, האם אתה תתקמצן? אם אתה תשמור ותתקמצן, בורא העולם יגיד, טוב, אם אתה סוגר את היד, אני גם אסגור את היד, אסגור את השפע. זה בעצם מעלה גדולה, בן אדם שנותן צדקה מתוך שמחה, נותן תרומה, תורם להרבה מקומות, כמובן, על כל תרומה משמעותית, יש להתייעץ עם דעת תורה, בן אדם יכול לתרום. אחד תורם לאגודה למדע, אחד תורם לגן החיות התנ"כי. איזה מצווה יש, אני לא יודע. אבל בן אדם צריך להיות חכם כדי לדעת מה לתרום ולהתייעץ הכל עם דעת תורה. תלמיד חכם שלמד את ההלכות האלה ויודע את הסדר העדיפויות בהלכות צדקה. ואחרי שעם ישראל נתבעו ונתנו בשפע, אומר הכתוב פה בפסוק 50, ויאמרו אל משה, העושים על המלאכה שהתחילו לעבוד כבר מהמוצרים שהביאו, מהחומרי גלם, מהכסף, הזהב והנחושת, אמרו למשה, אנחנו לא יכולים להתחיל לעבוד, מרבים העם להביא. כל רגע מגיע מישהו נותן עוד זהב, נותן עוד כסף, נותן עוד יהלומים, נותן עוד. אנחנו לא יכולים לעבוד, יש כל כך הרבה. מיד משה רבנו מעביר קול במחנה ואומר, לא יביאו יותר כסף וזהב לבניית המשכן. הלוואי היום שזה היה המצב של בני התורה ועולם הישיבות, שכל כך היה שפע עד שהיום הם מוצאים, זהו, יותר לא צריך תרומות. אבל הדבר הזה היה ככה בבניית המשכן, ואומרת התורה, ויקלה העם מאבי. מה זה ויקלה?
כאילו הכניסו אותם לבית כלא. רוצים, רוצים, אבל חייבים לעצור בציווי משה רבנו, ובאמת המלאכה הייתה דיים, אומר הכתוב, ולכל המלאכה לעשות אותה ועותר. זאת אומרת, כל כך הרבה שפע היה בדבר הזה, בעשיית המשכן, עד שנשאר גם הלאה והלאה. ובאמת בנקודה הזאת של הנתינה, יש הרבה אנשים שאוהבים לקחת את הכסף שלהם ולתת. למה לא? עושים מצווה של נתינה, אבל אם תשימו לב, לא רק שהם עושים כסף בשביל לתת, הם גם חשוב להם שכולם ידעו שהם נתנו. זה בסדר. הרשב"א בתשובה כותב שמפרסמים עושה מצווה, יש מצווה לפרסם אותם, שעוד אנשים ילמדו, אבל בשעה שהבן אדם אכפת לו כל כך שכולם ידעו שהוא זה שתרם את הספר תורה הזה לבית הכנסת, וה$100,000 שנתרמו זה הוא, ורק הוא. אז בואו נחשוב, האם זה באמת אתה עושה בשביל מצוות צדקה, או פשוט אתה קונה כבוד. אתה קונה כבוד. יש לך כבוד, אחד קונה מרצדס או BMW בשביל כבוד, להראות לכולם שהוא עשיר, ונוסע, מצפצף, ימינה, שמאלה, קונה סיגרים, $1,000 סיגר בשביל להראות, מה זה הכסף בשבילי? ואחד קונה בבית הכנסת ספר תורה לא בשביל המצווה, בשביל להראות כמה הוא שווה וכמה הוא חשוב. אז חבל, אתה יכול במחשבה אחת לאבד את העוצמות הגדולות של מצוות הצדקה. אם אתה היית באמת רוצה לתת את מצוות הצדקה, במקום $100,000 על ספר תורה, היית יכול לבוא וב$100,000 להחיות מאות משפחות שאין להם מה לאכול, שיושבים ועוסקים בתורה. אבל הרבה אנשים אומרים, מה אכפת לי? $100,000 אני מוכן לתרום, שיהיה לי כבוד ושיהיה לי זה. אז בואו נחשוב, מה אתה רוצה? אם אתה מקבל את החלק שלך פה, מה יישאר לך שם? בהמשך התורה, בפרק למד ח' פסוק ח'. פרק 38 פסוק ח'. שעד הפרק הזה, זאת אומרת שזה לקראת סוף הפרשה, יש שוב פעם תיאור מדויק, מפורט, של כל עבודות המשכן, כל הכלים של המשכן, איך היו עושים את הדפנות, איך עשו את המנורה, איך עשו את ארון הקודש, את הקרובים מעל ארון הקודש, איך עשו את היריות, זאת אומרת היו בונים את המשכן עם עצים, מחברים אותם למטה עם בסיס של אבן שמחבר בין הקרשים, בריח התיכון, איזה מין עיגול ברזל ארוך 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 שמחבר את כל הקרשים, ועל זה היו תולים את היריות, ובתוך זה היו מכניסים את הכלים, את הארון, את המזבח, את המנורה, שגם הם מפורטים מדויק בפרשה. אבל אנחנו רוצים לדבר על סוף הפרשה, על התיאור של אחד מכלי המשכן שנקרא כיור. זה מובא בסוף הפרשה, בפרק למד ח' פסוק ח', כמו שאמרנו, פרק 38 פסוק 8. שם כתוב, היעס את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הצובעות. זאת אומרת, הכיור היה עשוי ממראה. מה זה מראה? היום יש לנו מראה, שהיא בדרך כלל זכוכית, שמצופה בציפוי דק מאוד של כסף, ואז כשבן אדם מסתכל הוא רואה את עצמו. פעם בזמנם, המראה שהייתה, היה חתיכת נחושת. חתיכת נחושת שהייתה ממורקת, ואז שאישה הייתה מסתכלת, הייתה רואה את עצמה, וככה היו יודעות כל אחת מה צריך לתקן, מה צריך לסדר, איך להתייפות וכדומה. כשמשה רבנו ציווה להביא דברים לבית המקדש, למשכן, אז אנשים אמרו, מה אנחנו נביא? מה אנחנו נביא? מה יש לנו משהו מיוחד שאנחנו חשוב לנו ואנחנו מוכנים לבוא ולהקריב את זה למשכן? חשבו, אמרו, את המראה שלנו. זה חתיכת נחושת, אמרו להביא נחושת, אנחנו נביא את הנחושת הזאת. הם הביאו למשה רבנו, והמדרש מספר שמשה רבנו לא אהב את הרעיון בכלל. הוא אמר, מה זה, עם זה הם מתקשטים, מתייפים, יכולים להגיע לידי תקלות, אישה מתייפה, יוצאה החוצה, מכשילה אנשים, בשביל זה אני אקח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תיקח את המראות האלה. ולמה? מספר המדרש, כשעם ישראל היו במצרים, היה דיכאון, נורא. אין חשק להביא ילדים לעולם.
בשביל מה נביא ילדים? כדי שפרעה ישחט 150 בבוקר, 150 בערב, וירחוץ בדם שלהם, ושהזכרים יטביעו אותם, ושאת הבנות ייקחו אותם, ושיעבוד, בשביל מה להוליד אותם לחיי עבדות, לחיי רצח, לחיים של גטו, צרות, עינויים, רדיפות וסבל? לא רק שלא היה חשק, גם הלחץ של העבודה, הטרטור, הלוחמה הפסיכולוגית שהמצרים בעצם עבדו, לשבור להם כל סממן של בריחה, של מחשבה, של חירות, של רצון לחיות, רק הרצון להעביר עוד יום, עוד יום שרדנו בחיים, הלאה והלאה והלאה, לא לחשוב על העתיד. אנשים שגם היו עובדות בעבודות הפרך, לא היו כאלה. הם גילו תושייה, והם היו משכנעים את הגברים להביא ילדים לעולם. ובזכותם, עם ישראל יצא. כי אם אנשים לא היו מעודדות, אז הם היו אומרים בשביל מה להביא ילדים, נמות, נגמר עם עם ישראל, ושלום. באו אנשים והיו מתייפות, ומתקשטות, ולפני שהם היו מתייפות ומתקשטות עם ידות, צריך להביא אוכל לבעל כשהוא חוזר מהעבודה. אי אפשר ליצור ולדבר קשר עם בעל רעב. אז הם היו הולכות לשאוב מים מהנהר, ושם הקדוש ברוך הוא היה מסמן, היה מזמן להם דגים. הם היו יודעים את זה, זה נס. והיו עושים איזה ציר של דגים, ריח טוב, הבעל נכנס, אוכל טוב, ואז היא הייתה מתקשטת ומראה לו, מסתכלת במראה ואומרת לו, מי יותר יפה, אני או אתה? תראה. ואז הוא היה רואה אותה, וסוף סוף שם לב שיש לו אישה יפה, שנראה טוב, וככה זה היה גורם להביא ילדים לעולם. ולכן המראות בלשון התורה נקראות המראות הצובעות. מה זה הצובעות? שבזכות המראות הם הביאו צבא כביכול, צבאות שלמים של אנשים של עם ישראל שהראו על התושייה ועל הכוח ועל הדבר הזה שדיכאון, צער וכל דבר שהוא לא מתאים לעם ישראל. וזה מה שחזל בעצם אומרים, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו, ובזכותם עתידים להיגאל. זה אומר, עם ישראל באותה תקופה, לולא הנשים, הם היו מגיעים חס ושלום למצב טוטלי, מצב בלתי הפיך, מצב קשה. יש הרבה אנשים שחושבים, מה האישה ביהדות, האישה זה, והאישה זה, ואסור לה לצאת, ואסור לה זה, ואסור לה ללבוש מכנסיים, ואסור... עד היהדות כביכול הם חושבים, היא לא מכבדת את האישה. זה טעות פטלית ונוראה, בורות מקסימלית שאין כמוה. והסיבה לזה, שאם אדם יתחיל לפתוח מינימום ספרים, יראה כמה התורה שבכתב, התורה שבעל פה, החכמים, ממשה רבנו עד סוף כל הדורות, אז ומתמיד, יחשיבו את האישה כערך עליון בקנה מידה כזה, שעד כדי כך שהגמרא אומרת, אשתך במילה דאלמה, הכוונה רוצה שיפוץ בבית, רוצה דברים ששייכים לעולם הזה. אפילו אם היא נמוכה, משהו קומפקטי כזה. קטן. אתה גבוה, אתה מכובד. אתה תתכופף על ארבע כדי לשמוע מה היא אומרת. עד כדי כך. ומילה דאלמה. מילה דשמיה זה הבעל מחליט. כיוון שהבעל הוא הרבה יותר מצווה במצוות, הוא חייב לחנך את הילדים וכו' וכו'. אבל במילה דאלמה האישה רוצה שיפוץ, האישה רוצה קניות, האישה רוצה זה. האישה מחליטה. יש עוד הרבה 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 ראיות, ואחד מהראיות הפשוטות זה מה שאנחנו אמרנו, בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו, בזכותם עתידים להיגאל. כל הגאולה העתידית, כל הגאולה הראשונה ממצרים, כל מה שאנחנו חוגגים, ליל הסדר, פסח, כל הדברים האלה, הכל היה בזכות נשים צדקניות, ששמרו על עצמם, והביאו בנים ובני בנים, ולא נכנעו לצר הצורר, פרעה בזמנו. זה בעצם הדבר שמראה את הכוח של הנשים, כוח של הנשים, לשנות את המפה, לא את המפה הפוליטית. מפה הפוליטית זה לא תמיד הצליח. את המפה של כל עם ישראל. את המפה העליונה. את המפה של כל ההיסטוריה שעם ישראל יצא במצרים. ואנחנו אלפי שנים חוגגים ומודים לבורא העולם על הניסים בזכות אנשים. יהי רצון שיתקיים בנו בקרוב את המשך המשפט של בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ובזכותם עתידים להיגאל. במהרה בימינו, אמן ואמן.